ברוכים הבאים לתוכנית מאחורי המסך של סוזן דלל, והפעם בגרסה הבינלאומית. אני שמחה לארח את היוצר והקוריאוגרף שרון פרידמן, קוריאוגרף ישראלי שחי ועובד ומבוסס בספרד. היי שרון. בוקר טוב נעמי, איזה התרגשות. כן, הדדי, כיף לראות אותך. הייתי רוצה להתחיל בשאלה הראשונה, בעצם מגיל 26 עזבת את הארץ. איך אתה, אם אתה יכול קצת לתאר בכל זאת הקהל הישראלי את כל ההתפתחות שלך ב-16 שנים האחרונות, בתור אומן יוצר שעבר הרבה ארצות באירופה, השתקע בספרד, מה קרה מאז שעזבת ומה קורה עכשיו? כשעזבתי את הארץ והגעתי למדריד, אני חושב שאחד השאלות הגדולות ביותר שהיו לי זה למה אני? למה אני קוריאוגרף? למה אני רקדן? ושם התחיל איזשהו מסע, מסע של החיפוש הזה עם איזשהו אינפוט אישי שהבאתי לתוך הדבר הזה, שזה בעצם מערכת יחסים עם בלנס, שזה משהו שגדלתי איתו בבית, אמא שלי חולת ארנולד קיארי, שזה בעצם איזושהי מחלה שמתבססת על, שהתוצאה שלה היא בעצם חוסר בלנס. בדרך המקום הזה אני הבנתי שמה שיש לי לתת לתנועה, וגם למחול מקצועי, זה הידע שלי להתמודד עם הבלנס הזה, של אמא שלי במשך כל החיים. וזה מה שהתחלתי לעשות בעצם מאז ועד היום, לחקור את נושא הבלנס דרך עבודה בקונטקט, ויצירה של איזושהי שפה שמלווה אותי ואת היצירה שלי במשך כל השנים האלה. היצירה שלך, אריזומה, שנוצרה ב-2012, ושעימה היית אמור להופיע בישראל השנה, בכל זאת מתעסקת בעבודה קהילתית שמתייחסת לטבע, מגע אחד עם השני, קונטקט, מגע עם הטבע, התייחסות לטבע. כשאתה יוצא למה שאנחנו קוראים לסייט ספציפיק, למחוץ ולא לבפנים, האם דמיינת את העבודה הזו גם מוצגת בתיאטרון רגיל בבלק בוקס? זו יצירה שמופיעה אך ורק בחוץ. היא אף פעם לא חשבתי עליה כיצירת פנים, והיא גם אף פעם, אני חושב, לא תיכנס פנימה, בגלל שזו יצירה שקודם כל רוצה לקרות במקום קונפליקטיבי, במקום שקרה משהו בהיסטוריה, שדורש איזושהי היוולדות מחדש, איזושהי הצגה של קצב חדש, של הקשבה חברתית, וזה קורה באיזשהו מקום ספציפי, אחרי איזשהו חיפוש וחקר על המקום. ברגע שהמקום הוחלט, אז בעצם אני מביא לתוכו איזושהי קומפוזיציה שחלקה אני עבדתי עליה, והיא בעצם איזשהו פיקס קומפ קוריאוגרפי שאני מביא איתי לתוך המקום, אבל אני מאוד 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 מושפע מהמקום עצמו ברמת יצירה של קטעים חדשים, ותמיד המשתתפים הם משתתפי המקום, אז יש איזשהו משהו מאוד מאוד אותנטי בדבר הזה. למרות שסייט ספציפיק הוא חלק מהטייטל שלה, אני לא הייתי קורא לעבודת סייט ספציפיק, כי היא לא עוסקת כל כך בסייט, כמו שהיא עוסקת בסוסייטי ספציפיק. זה יותר סוסייטי, זה יותר על האנשים, האנשים עצמם יוצרים טבע, זה לא הטבע שבו הם מופיעים, במקרה הזה. אז כן, זה מין קונספט שכזה. אני רוצה, היה לי איזה רגע נוסטלגי אתמול בלילה, ונזכרתי באיזה רגע שהייתי איתך בתיאטרון, ועשית איזה מין מופע שהוא היה מאוד קשור לתאורה, לאור. נכון, זה היה מופע בריאה, שזה היה פרויקט בריאה. של אוניברסיטת תל אביב, עם ירון אבולאפיה, התאורן הגדול, כן. כן, האם יש לך איזה נטייה, איזה משיכה, לסוג של פנס מסוים, לסוג של תאורה מסוימת, למרקם מסוים של תאורה על הבמה. המערכת יחסים שלי עם תאורה בכלל, במשך השנים זה משהו שהלך והתבשל והתפתח. מבחינתי תאורה זה מקום, זה אינסופי, זה כבר לא כמו פעם, שאנחנו מגיעים לתיאטרון ויש לנו את ה8-9 פנסים שאיתם אנחנו משחקים, קצת טופ, קצת סיידלייט. היום אני מבין שהאפשרויות של תאורה, של הקונספט הזה על הבמה, הוא אינסופי, ומבחינתי, אני בדיוק, חלק מאוד גדול מהגוף שלי הוא במערכת יחסים מאוד מאוד צפופה עם העניין הזה. האם יש אור ספציפי?
מה אני אגיד לך, אני בדיוק עכשיו מסיים לעבוד עם פרוג'קטורס, מה שיוצרים איתם הם וידאוים שמוקרנים לאוויר בעצם, ויוצרים ארכיטקטורה גרפית באוויר שמבוסס על עבודה באוויר, זאת אומרת, את לא רואה את הציור מצטייר, הוא מצטייר בעצם על הגוף, זה כמו שהקרן פוגעת בגוף, והדברים שנולדים משם, באפשרויות שנולדות משם, כל כך כל כך גדולות, הדיאלוג של זה, יחד עם התורה שאנחנו כבר מכירים, זה אינסופי. תודה רבה, שרון. מקווה שנתראה בקרוב. תודה רבה, נעמי, ושיהיה בהצלחה ומזל טוב.